הן מכירות את הכאב וההתמודדות של ילדים עם כוויות קשות מעבודתן כמרפאות בעיסוק. ביקור בקייטנה לילדים כאלו בארצות הברית העלה את השאלה למה לא כאן, בישראל? והנה התשובה, מאחוריי. יוליאנה אשל ונילי ארבל הן ישראליות 10. לפני 6 שנים הציעו לי להצטרף עם אחד מהילדים למחנה כוויות בפנסילבניה. נסענו לשם, ובאמת היה לנו חוויה שבאמת קשה לתאר אותה במילים. מה כתבת פה? תן חיוך, הכל לטובה. שנה אחרי נילי, נסעתי עם ילד שנפצע מאוד קשה בתאונת דרכים. פגשתי את סם דייביס שתרם באמת את הכרטיסים שאנחנו נוכל לטוס, והוא שאל אותי, למה אתם באים עד לפה? אז אמרתי, כי אצלנו אין. הוא שאל למה, אז היה קצת לא נעים, אבל בסוף אמרתי, כי אין כסף. אז הוא שאל, אם יהיה כסף תעשו? אמרתי לו, לא חשבתי פעמיים. אמרתי לו, בוודאי. אמרתי, אחר כך אנחנו נראה איך אנחנו נעשה את זה. הוא אמר לי, טוב, כסף יהיה לך, תעשי. שמי יוליאנה אשל ואני מרפאה בעיסוק במרכז שניידר לרפואת ילדים. שמי נילי ארבל, אני פיזיותרפיסטית במרכז שניידר לרפואת ילדים. ויחד הקמנו את מחנה סבבה לילדים נפגעי כוויות. אהלן וסהלן, ברוכים הבאים. יוליאנה ונילי הזמינו תחילה את הילדים שהכירו מהטיפולים אצלן בבית החולים שניידר. בנוסף הן פנו למרכזים הרפואיים השונים בארץ בניסיון לאתר עוד ילדים נפגעי כוויות. וכך לפני 3 שנים יצא המחנה הראשון לדרך. ברגע שאת צריכה להיות במחנה 24 שעות, כל הצלקות החיצוניות יוצאות החוצה, ומאוד קשה להם עם זה. ככה שברגע שהם באמת רואים שיש להם סביבם ילדים שנראים כמותם או אפילו יותר גרוע, ובסך הכל ממשיכים הלאה, זה נותן להם הרבה יותר כוחות להשתחרר קצת מכל הפחד והמתח ומה באמת החברה תגיד. הסביבה שאנחנו יוצרים זאת סביבה תומכת, מכילה, והם מתחילים להרגיש בטוח להתחיל להתקלף. אחרי כמה דקות שמדברים איתם, אז לא רואים את זה יש פה צלקת, שם צלקת. רואים באמת את הילד כמו ילד. אל הקייטנה מגיעים מדי שנה כ-30 ילדים מכל רחבי הארץ, יהודים וערבים. לכל אחד מהם מוצמד חונך אישי, חלקם נפגעי כוויות בעצמם. ילד הוא ילד, אש לא מבדילה בין ילדים, ואנחנו חושבים בכלל שזה יכול להיות בכלל איזשהו גשר לשלום. יש ילדים, במיוחד מי שבאמת עם כוויות בפנים, שזה כל כך בולט, שממש מבודדים את עצמם מהחברה. כי כמה ילד יכול לקלוט שכל אחד מסתכל עליו וצוחקים מהם ומקניטים אותם. בבית אנחנו לא עושים מה שעושים פה. כן. פה חוויה אחרת. אנחנו יוצאים מבדים ולא מתביישים מהשנה. הם מספרים את מה שקרה לא מפה אלא מפה. וזאת הנקודה שמאפשרת להם התחלה של ריפוי אמיתי של הצלקות הפנימיות שהשאירו הכוויות. Liana and Neely are angels. They come here and they work so hard. And, you know, the first thing is it's not easy working with these kids. And for every step forward they make, you know, it's a bumpy road. And they do it with love. And they get the kids out and they create great energy. אנחנו רוצים להחזיר את הילד לתפקוד שהוא היה בו קודם. וברגע שבאמת אני יודעת שאותו ילד יש לו היום כלים, שברגע שהוא הולך לבית ספר, הוא באמת מצליח לעשות את הדברים כמו הילדים האחרים, זה הכיף הכי גדול. אם היינו יכולים באמת להעביר את המסר הזה, כדי לעודד יותר אנשים להיפתח לעבודה התנדבותית, כדי לתרום לחברה, זה כל כך משפר אותנו כאנשים, את הסובלנות אחד כלפי השני. וזה כל פעם שאני מדברת על זה מרגיש. זה יהפוך אותנו לאנשים ולחברה הרבה יותר טובה וחזקה.